שחר הוא עזתי לשעבר, שברח משם והתגייר לפני כעשור וחצי, ועכשיו הוא כאן איתנו באולפן. שלום לך דור. שלום ירון. כשאנחנו רואים את זה כישראלים, רואים את החמאס שטבח בתושבים שלנו, אתה אומר ששום דבר לא הפתיע אותך בעצם, נכון? אתה יודע מה, כואב לי כבר שנים אני מדבר עליהם. מה הם בכלל? מה הם מסוגלים לעשות? אף אחד לא יקשיב לי. כולם אמרו 95% שהם בסדר, רוצים לחיות, רוצים שלום, ורק איזה אחוז שעושים בעיות. אתה מדבר על אחוזים. כמה מהאוכלוסייה בעזה בעצם, כי אתה שומע גם את המנהיגים, שמעת את מקרון, שמעת את נשיא ארצות הברית, שאומרים צריך להפריד בין חמאס לבין אזרחים, שבסוף אזרחים רוצים מים, רוצים אוכל, רוצים לחיות. אף אחד לא יכול להגיד לי אישית, שנולדתי שם, גדלתי שם, למדתי בבית הספר, אף אחד לא יגיד לי שהרוב האזרחים שהם בסדר. אני עשם טובה אולי 1%, 99% שהם אנשי טרור. אני למדתי בבית הספר. חנכו אותנו להרוג יהודים. שהיהודים לקחו את האדמה של הסבא שלכם. מי שהרוג יהודי נכנס לגן עדן. הוא שהיד. כולם שמה רוצחים. כל בית יש מחבל. אנשים ששב"כ שלשעבר אמרו שזה לא נכון. לפי הסקר זה לא נכון. 95% שבסדר. זה לא נכון. תגיד, יש לך משפחה שם עדיין? כן. אין לי קשר, לא. אין לך קשר. אתה מודאג? אגב, אני אגיד לך, אני גדלתי במשפחה שתומכת ברצח של היהודים. אבא שלי עבד 27 שנה בארץ, הוא שהיה בגבורה, היום היופי, ברוך השם, סוף סוף כולם ימותו.